נתקדם. הבסת צבאות ערב בשישה ימים, חילוץ החטופים מאנטבה, הפצצת הכור בעיראק, הגיוס של נועה קירל. כולן הצלחות ענק של צה"ל שגורמות לנו הישראלים להיות גאים בצבא שלנו, וחשוב לי להבהיר על ההתחלה, אין לי מילה אחת רעה להגיד על נועה קירל, זה יפה מאוד שהיא התגייסה, היא יכלה בקלות לקבל פטור על סעיף רפואי כי יש לה כליה אחת, או סתם על חוסר התאמה לצה"ל, בואו, היא אפילו לא יודעת איך לובשים דובון. נועה קירל היא אחלה. דובר צה"ל, לעומת זאת, אולי הגזים טיפה עם הקרנבל סביב הגיוס של נועה קירל, גדודי הצלמים שהוזמנו לבקום, והפוסטים שדובר צה"ל כתב בפייסבוק ובאינסטגרם, ועל הדלת של השירותים בשיזפון, וזה של לכבוד הגיוס. אתה יודע כמה עוקבים יש לדלת הזאת באינסטגרם? גם משני הצדדים. וזה של לכבוד הגיוס של נועה קירל, צה"ל החליף את האפודים של הלוחמים בפאוץ', כי גם מחסנית אחת זה בסדר. אולי טיפה מוגזק. בעיקר כי נועה קירל בכלל לא התגייסה השבוע. הם הפיקו את יום הגיוס הזה רק בשביל היחסי ציבור. נועה לא נסעה מהבקום לטירונות. היא קיבלה חופשה של שבועיים. כמעט שבועיים. 15% מזה היא העבירה לסוכן שלה. ואחרי שזה התגלה, הרבה אנשים מתחו ביקורת, אבל אני חשבתי על זה. אני יכול להבין. אני יכול להבין את המצוקה של צה"ל. רק לפני שבועיים פורסם ש-44% מהצעירות ו-33% מהצעירים בני ה-18 לא מתגייסים. תבינו, בצה"ל הם הגיעו למצב כזה שהם מתחלקים לשלשות של שני חיילים. אז דובר צה"ל משתמש בסלבס כמו נועה קירל כדי לנסות לגרום לבני נוער לרצות להתגייס. ונכון. נכון, אפשר לנסות לחזור לשכנע בני נוער להתגייס בשיטה ששכנעה בעבר דורות של צעירים. חוק. אבל מה חוק עכשיו? בואו לא נהיה שמאלנים. בדיוק. בואו נהיה יהודים. בואו נעזור לצה"ל כדי שלא יאבד את כל הפסון שלו בשביל כוכבת נועה. בואו נציע לצה"ל פתרונות. נמצא דרכים אחרות נוספות לשכנע את הצעירים להתגייס. באינסטגרם יש רק אוזניים ולשון של כלב מהשמיכה הצבאית. תקבלי גם את הפשפשים. אם תבקש לשרת מאבטח בקריה למחקר גרעיני, לא תצטרך אחר כך פילטר באינסטגרם שלך. יהיה לך אוזני ארנבת משלך. רוצים לשכנע צעירות שהתגייסו ליחידת התצפיתניות, אתם צריכים להסביר להם שהעבודה זה לעקוב אחרי חשודים ליד הגדר, אבל שהחשודים מחזירים עוקב. מה זה קדר, תיזוז, כן? אם לא בומרנג. 10 שניות, נגעתם בעץ וחזרתם. נגעתם בעץ וחזרתם. נגעתם בעץ וחזרתם. זה לא רימון עשן וזה לא פצצת זרחן, זה פילטר וינטג' ופילטר נצנצים. אבל שלא יורד. אבל אני באמת, אני רוצה להבין, אתה רוצה לשכנע עכשיו את הצעירים האלה שכל היום חיים באינסטגרם להתגייס לצבא, כשידוע שהפילטר צה"ל מוסיף לתמונות 5 קילו. איזה כיף זה מטווח עם הדמויות קרטון הדקות האלה, סוף סוף את יכולה לראות וכל מי שיותר עזה ממך. החצ'קונים מציקים לכם? כולם מצביעים וצוחקים עליכם. צבעי הסבעה, ואף אחד לא ידע. התגייסו לסיירת גולני! מה צעירים צריכים כל הזמן? מטען לנייד. עכשיו, לא תצטרכו מטען אף פעם אם תשרתו בסוללת נ"מ. בעיקרון, אם משרתים במערך הטילים, אז אפשר לעשות שעזה היא תהיה כמו סטורי. תימחק תוך 24 שעות. זה מצחיק אותך. אוקיי. בודק לבל גזענות. כן, לא. אוקיי. לא, לא. בנט לקח את זה ומפתח את זה עכשיו. מה, זה יש לו סטיקר. סטורי. רוצים לצלם אתגר קיקי? אתם יודעים איך הפלסטיני רוקד כשאתם קושרים אותו מחוץ לאוטו? רוצים לדבר עם הצעירים, לגייס את המצבה, צריך טיפה פחות להפחיד אותם, לדבר איתם בשפה של הצעירים, נגיד להוריד את הטרמינולוגיה של נגיד שבוע שבי, ורק שיהיה השטג מכות רצח. אני רוצה להגיד את זה לנוער, אין על ההרגשה הזאת של חייל קרבי שחוזר פעם ראשונה הביתה עם ה-M16 שלו וכל האחים הקטנים והילדים בשכונה מסתובבים, מתגודדים מסביבו ואומרים יואו, איזה מוט סלפי מהמם, אפשר, אפשר? הוא אומר, בטח, שחקו עם זה כמה שבא לכם, הלכתי לשים קצת את הראש. הרי ידוע שבני נוער, כן, בני 19, הם לא מבינים איך הם מדברים, לא יודעים, הם כאילו יש להם מין בלבול כזה. אז איפה הם יכולים לנצל את היכולות שלהם לדבר לא ברור? אם לא, בקשר הצה"לי. עכשיו, קמבץ פצן חזלש תאורג קפק חפק באגב חתמר, בקטנה ל9. מה זה מכשיר קשר, אם לא וואטסאפ, שאי אפשר להפיץ באמצעותו תמונות עירום שלך? מה מסתבר שהנוער אוהב? לצלם את עצמו עושה מין. כן. בצה"ל יש אמצעי ראיית לילה מדהימים. לא משנה מה התאורה, אתם תוכלו לצלם, וזה יוצא טבעי לגמרי, ממש כאילו הייתה הסכמה. אבל אני אומרת, בכל רגע נתון,
מפקד החרמן שלך יכול להיכנס לחדר ולהפוך אותו לחדר בריחה. אלה לא דרגות סמל, השלושה פסים, זה אדידס. השלושה פסים עם פלאפל, זה אדידס ראשון. להצעירים קצת טיפה יותר בשפה שמדברת אליהם, במקום הלינגו הצבאי, במקום מסע קומטה, תקראו לזה המרוץ לברט של רופול. שתיים, שלוש, מאמנת. זה עליי, זה התוכנית עכשיו שהצעירים רואים. מרגיש שונה, רואה את העולם קצת אחרת. בבית הספר כולם צוחקים עליך. רק בצהל יודעים בדיוק מי אתה. דפר. אז למה להיות מופש לך? בואו לשרת עם דבירים בדיוק כמוך! אני אשאיר את המכתב התנצלות פתוח לכל מה דבר. ואתה לקחת תחתור. איזה ראש התירות של דפר? דירוג פסיכוטכני ראשוני. כן. אז למה יוצא שזה כאילו שם של דבילים? כי זה דפר נמוך. אה, כי זה דפר נמוך. קוראים לו דפר. אם... גם גמד, הוא יכול להיות גמד גבוה. דפר גבוה. אבל גמד זה ראשי תיבות? לא. לא שאני יודע. ענק, זה נקרא. אנשים נמוכי קומה. נמוכי קומה? אתה יכול להגיד גמד יותר, זה ענק באלף נקרא. או זה ענק בלי תמה. לא, אני גמד. לא אומרים גמד. שלגיה ושיבת מה, נמוכי הקומה? שלא, שלגיה ושיבת האנשים הרגילים לגמרי שהוסללו להיות נמוכי קומה. קיים היה נתון ש-44% מהצעירות, 33% מהצעירים בני ה-18 לא מתגייסים, הוא גרם לצהל לאבד פסון לגמרי מול נועה קירל. בואו נמצא לצבא דרכים אחרות. חוץ מנוע, לשכנע את הצעירים להתגייס. בטירונות, המפקד יגיד לך, רד ותן לי 50, בדיוק כמו סוחר הטלגראס, שמחכה לך למטה. כל הכבוד לנועה קירל, בקורס טייס, כל יום שישי אומרים למישהו, פס טיקי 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 טס, רד מהשמיים, אתה לא טייס. יש צעירים שמעריצים את סטטיק ובנאל לצבא, צריך להסביר להם שביחידת עוקץ, זה לא יחידה עם כלבים, זה יחידה שמתעסקת עם שיתופי פעולה עם פיטבול. צהל יצא מלבנון, צהל יצא מעזה, צהל יצא מצפון השומרון, אבל אם רוצים לפנות לגילאים צעירים, שפעם אחת צהל יצא מצדפה. איזה הפתעה זה למחבל. נכון? וואו. שבא מהים. ופתאום. תראה מה מצא... אוי, אוי, אוי. אני יכול לתת לכם שריון את ההצעה שהילדים שלי נתנו לי. אם אתם רוצים להיראות צעירים ומגניבים, אז בשלב ראשון תפסיקו להשתמש במילה פגז. הבן שלך עוד הולך למשחקים של מכבי, אני לא ראיתי אותו תקופה. אני פחות, אבל... זה משהו שאי אפשר להאמין. הוא יושב, הוא היה אז, אני לא יודע מה, 10 או 11, יושב שורה מאחורה, הוא 2. והוא יושב, וכאילו, זה השלב כבר, זה המאני טיים, וכולם צורכים, ומשחק צמוד, והוא יושב ככה. הוא היה... כאילו צופה במשחק שרס. כעס מרוכז. כן, רטלין. האמת שלא, אבל... ורק על סל אחד גם, לא? מה הנוער הכי הכי אוהב? אלכוהול זול באחוזים גבוהים של כהל שאפשר לשלוף מהבגאז'. זה היה הניחוש השני שלי. אני יודעת. אני חושבת שתוצא לך את המילים מהפה. אבל אני החלטתי... טוב, טוב, שלחת את זה. אז עכשיו, בדיוק בשבילכם אין, אני אומרת לכם, אין כמו צהל. כי לכל חובש יש בבגאז' של הקומנד קאר ג'ריקנים של אלכוהול. תמזוג לי עוד סיבוב, אחי. ביקש אז הפצוע. בכיף יאח. החובש. אפשר חצי לימון. ביקש אז הפצוע, זה לא כולל שירות, ענה לו החובש. יאח, תמזוג גם לי, אחי, אחי שלי, אחי. בראבו! בראבו! הפרחים שלך, גברתי. אני אגלה לכם סוד, כמפיק התוכנית הזאת. מה שקורה זה שכל פעם שבתוכנית טלוויזיה מישהו שר, אז ההפקה היא צריכה לשלם תמלוגים. לא במקרה של אור. זה נקרא פיצוי. איש לא מזהה שזה השיר שהוא ילחין. את יודעת, אני חצי דרך לתוך השיר הייתי בטוח שזה ההמנון של גבעתי. מי שלחם גבעתי, לא מה שהיה נשמע ככה. זה דומה. בטח, את יודעת. לא, כי לשיר החובש זה דומה. שיר החודי. לא ברור למה. לי ברור. אוקיי,
זה מספיק, הנקודה ברורה, ובהצלחה לנועה קירל בשירות, והרבה בהצלחה לצה"ל, שצריך למצוא ללוחמים דרך חדשה להתחבא במערבים, עכשיו כשכל השיחים תפוסים על ידי צ'ינו פפראצי.